מספר 5 ממטלה, מספר 5 לחברת יבוש פיננסים 2 מיליון מניות בנות שקל אחד ערב נקוב כל אחד. כאן זה מעניין אותנו. החברה הודיעה על חלוקת דיבידנד בשיעור של 150%. תמיד בשאלות כשהחברה מודיעה על חלוקת דיבידנד בשיעור של 150%, אז תמיד את המספר הזה הוא תמיד יתייחס לערך הנקוב של המניה. החברה הודיעה על חלוקת דיבידנד, אמרנו 150%, שווי החברה ביום מקום 24 מיליון. ושאלה מה יהיה מחיר המניה ביום ה-X. כרגיל אנחנו מציירים את הציר ומסמנים על הציר את הקום, מציירים פה את הדיבידנד למניה ואת יום ה-X. אז כמו שאנחנו רגילים להתקדם משמאל לימין, צריכים לדעת מה מחיר המניה ביום קום. ידוע לנו ששווי החברה 24 מיליון וסך המניות זה 2 מיליון מניות. אז אנחנו ניקח את 24 מיליון, נחלק ב2 מיליון ונקבל 12 ש"ח. אני תמיד מדגיש ש"ח בשביל לא להתבלבל, ואז מעביר את זה לאגורות. לוקחים 12 ש"ח כפול 100 אגורות בכל שקל ומקבלים 1,200 אגורות. יש לנו 1,200 אגורות ופה אנחנו נכניס אותם, אז יש לנו כבר את היום קום. עכשיו ככה, ידוע לנו שהחברה מחלקת 150% מהערך הנקוב, שזה משקל. מה זה אומר? שאנחנו ניקח את המחיר של המניה, שזה שקל, וכפול 150%. ואז אנחנו נקבל 1.5 שקל הדיבידנד למניה, ונעביר את זה לאגורות. 1.5 שקל כפול 100 ונקבל 150 אגורות. זה דיבידנד למניה, 150 אגורות. אז יש לנו כבר את הדיבידנד למניה, יש לנו כבר את היום קום. ואיך אנחנו נגיע ל-X? פשוט ביותר, נוריד את זה טיפה למטה, שלא יפריע לכל היופי. ו-1200 פחות 150 ויצא לנו 1050. אז קיבלנו מחיר ביום X 1050, וזה מתאים לנו לתשובה ה'.